עוד פעם? איזה שיר עוד פעם? הקטן, הקטן, חזר קנה, הוא טיפס על העץ, פרחים מחפש. אוי ואבוי לו לשוב, חור גדול במכנע, מן העץ הוא טיפס אפרו. עכשיו זה יותר מעניין המפתח, תיזהר מותק, אתה בסוף תיפול עם התיק הזה. מפתח של אמא, נכון? תודה. תודה. איזה יום שמח היום, איזה יום. איזה יום שמח היום, איזה יום. שוקולד אוכל לי כל היום. איזה יום. איזה יום שמח, יום של הפתעות. העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח. איזה יום שמח. איזה יום. בראבו רון, כל הכבוד. עוד פעם. איזה יום שמח לי היום. יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן, הוא טיפס על העץ.